לפני כמה חודשים יצאנו לשליחות בבת ים באזור הטיילת. עזבנו מקומות לימוד לילדים, מקומות עבודה מסודרים, העיקר לצאת לשליחות של הרבי שליט"א מלך המשיח. וברוך השם כאן הפעילות ממש מיוחדת. בכל יום אנחנו עוברים ומניחים תפילין ב-70 חנויות ומסעדות כאן באזור הטיילת, וברוך השם יש קשר מאוד חם עם בעלי החנויות והמסעדות. אנחנו עשינו כאן באזור מבצע מזוזה ענק. כולם יודעים, פונים לחוות בטיילת לבדוק את התפילין והמזוזות. יש לנו בכל שבוע שיעור טניה מיוחד לנשים, שיעור בקיוסק כאן לגברים. בנוסף אנחנו מחלקים מארזים מיוחדים ליולדות כאן באזור הטיילת. גם הפעילות במהלך השנה, התוועדויות מאוד גדולות, בחנוכה, בפורים, בל"ג בעומר, פעילויות לילדים, ואנחנו ברוך השם כובשים כאן את האזור. כעת אנחנו צריכים אתכם איתנו. בואו להיות שותפים בעשייה באזור הטיילת וליצור כאן עוגן של אור. קחו חלק ועלו על הגל. אדוננו, מורנו ורבנו, מלך המשיח ולעולם.